אני מאוד שמח להיות השבוע כבר פעם שנייה באחד מבתי הספר שזוכה במחשב לכל מורה. אנחנו מאמינים בפרויקט הזה שהוא פרויקט מאוד מאוד חשוב, שאנחנו כבר בשנה השלישית בתוכו. אלפי מורים כבר מקבלים את המחשב וגם משתמשים בו, ואנחנו מקווים להמשיך על מנת להביא למצב באמת שתוך שנה, שנתיים מהיום, כל מורי ישראל, בחינוך היסודי לפחות, יוכלו להיעזר במחשב, שאומנם לא בא במקום המורה, אבל בסופו של דבר הוא כלי חשוב מאוד שבא במידה מסוימת להחליף את הגיר ואת הלוח. אני רוצה לברך את מקבלי המחשב ומאמין שיעשו בו שימוש יעיל. תודה רבה ונתראה בפעמים הבאות. בשבוע הבא יש לנו כבר עוד בית ספר אחד שמקבל מחשב, ואני מודה לשותפים, לקרן אתנה ולמשרד החינוך ולרשות, וכמובן לחבריי בהסתדרות המורים, למזכ"ל הסתדרות המורים ולמשנה למנכ"ל הקרן לקידום מקצועי כנרת, ולסרי ולכל החברים אשר תורמים כל אחד מצידו על מנת שהפרויקט הזה יצליח. תודה לכולם ויישר כוח.